זאת סולידריות. להבין שכולנו באותה סירה. כולנו חברות באותה סירה. על אותו רצף שבו אנחנו נאבקות נגד דיכוי מיני מכל הסוגים, הגיע הזמן שנשים על השולחן בכל הכוח את המאבק שלנו נגד הזנות. ביום חמישי לפני שבוע קיבלנו הודעת וואטסאפ על אישה שהתאבדה ברחוב הירקון 98. הירקון 98 הינה זירת זנות ידועה. בסלידנו עורכים סיורים בזירות זנות וגם בדירה הזאת ביקרנו. פגשנו נשים כבויות, נשים שהייאוש הוא החבר הכי טוב שלהן ותחושת האין מוצא מלווה את היום יום שלהן. ג'סיקה בחרה לשים קץ לחייה בחדר בו חיה וקיבלה עשרות גברים בלילה. אין אמירה חזקה מזעזעת מזו. אנחנו כבולות משלשלאות ברזל מובנות במשך אלפי שנים על ידי חברה שמחרישה מוצקתנו, שבה יש נשים מותרות, שמצולן מותר, שבה אישה שווה פחות, שיש עליה זכות קניין, שהיא חפץ. איפה החמלה? איפה הרבות הדדית? לאן נעלמו זכויות האדם לנשים הלכודות בזנות? זו עבדות, זה שבי, זה אונס. הראש לא יכול להבין, הלב לא יכול לשאת את הסבל. אי אפשר לעשות כאן תיקון ושם תיקון. יש צורך לבאר את הניצול של נשים, את רצח של נשים, מיסודו. תעשיית הזנות היא התעשייה השלישית בגודלה בעולם, אחרי סמים ונשק. אנחנו לא מצליחות בכוחות שלנו להילחם בתעשייה הזו אם אנחנו לא נעמוד חזק בתור חברה ונגיד לחברים שלנו די לצרוך מין, די להזמין חשפניות למסיבות רווקים, די ללכת למסיבות שיש בהן חשפניות, די ללכת ברחוב שונצינו, די ללכת לבורסה, די ללכת לבוסיקט, די ללכת לבייבי דול, די, תסגרו את המקומות האלה, המקומות האלה, הורגים אותם, הורגים אותנו. שנים אנו אומרות שצריך לצאת לרחוב, לצאת ולהגיד בקול רם שהזנות הורגת. ג'סיקה, אם לא בחייך אז במותך, הצלחת לגרום לכולנו לצאת לרחוב ולא לשתוק יותר ולהגיד בקול רם שהזנות הורגת. העצרת הזו היא מסר של החברה לנשים צעירות שעדיין לכודות בייאוש הנורא, שרואים אותן ושומעים אותן. ובעיקר העצרת הזאת היא מסר לחברה כולה, כי זנות אינה לגיטימית, ניצול מצוקה של אדם אחר אינה לגיטימית, צריכת זנות אינה לגיטימית. חברת הכנסת זהבה גלאון מובילה את החוק שחלק מאיתנו חתומות עליו ונלחמות עליו כבר הרבה שנים, החוק להפללת נכוחות בזנות, והחלק השני שלו להקצאת משאבים לשיקום נשים בזנות. חברות, אל ייאוש, אנחנו הולכות לשם.